אני פונה אל כל הציבור בארץ ישראל, בכל מקום שהוא. מדובר פה מיתום לא עלינו מאב ואם, קוראים לו מוישה דוד ארליך. הבחור ירי שמיים, הוא צריך אבל בית, בית חם, צריך שיקום. ברוך השם, מצאו בשבילו משפחה שמטפלת בו, נותנים לו את כל מה שהוא צריך, אבל נצטרך לזה גם הוצאות מרובות. זו מצווה גדולה. אבי היתומים יעמוד למין אותם שמסייעים אל היתום הזה. בזכות המצווה נזכה לגאולה שלמה, כמו שאומרים חז"ל, אין ישראל נגאלים אלא בצדקה, שנאמר, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. אמן כן יהי רצון.